רבנו אומר שפעם כל ההתחלות היו מפסח ועכשיו זה מפורים. ורבנו לא הסביר. הוא לא הסביר מה הוא מתכוון שפעם כל ההתחלות היו מפסח ועכשיו זה מפורים. על זה מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות קצת להבין את כוונתו של רבנו שאמר את הדיבור הזה. אז המסביר, קודם כל אנחנו צריכים לדעת מה זה פסח ולמה פעם כל ההתחלות היו מפסח ועכשיו זה השתנה שהכל זה מפורים. אז אומר רבי נתן, מה זה העניין של פסח? פסח זה הגאולה הראשונה שהייתה לעם ישראל. עם ישראל למעשה, איפה נוצר עם ישראל? איפה היה המקום שעם ישראל נולד? עם ישראל נולד במצרים. אמנם יעקב אבינו ירד למצרים, אבל כתוב בתחילת ספר שמות, ב-70 נפש ירד יעקב איש וביתו למצרים, וכש-210 שנים שהיו שם, יצאו רק חלק קטן יחסית מעם ישראל, כבר היו כמה מיליונים. וכל ההולדה של עם ישראל למעשה הייתה במצרים. ובאיזה מציאות עם ישראל היה במצרים? במציאות של עבדים. במציאות של עבדים. וזה יסוד מאוד גדול שכל ההתחלה שלנו התחילה מזה שאנחנו היינו עבדים. דוד המלך אומר שיש הבדל בין אדם שהיה בן חורים ונהיה עבד, ובין עבד שנולד עבד וככה הוא גדל וחי. זה שנולד עבד, כל המהות שלו זה כל מה שהוא יודע, כל מה שהוא מכיר זה להיות עבד. אבל בן חורין שנהיה עבד, הוא עוד יודע מה זה להיות בן חורין. יש פה חידוש מאוד גדול שכל ההיווצרות של עם ישראל זה כעבדים. נולדנו בהתחלה, בפעם הראשונה בעולם, נולדנו כעבדים. וצריך להבין באמת לעומק הדבר מדוע הקדוש ברוך הוא סובב סיבות כאלה שעם ישראל ייווצר כעם של עבדים. אבל על כל פנים כך היה, ואחרי 210 שנים שעם ישראל היו במצרים, ורבנו ארי כותב שזה הגלות הקשה יותר מכל הגלויות. מכל מה שעבר על עם ישראל, התקופה של מצרים היא הקשה ביותר. אנחנו לא יודעים, בעזרת השם, בהמשך, לא היום, אבל בהמשך קצת נדבר מה היה במצרים. אנחנו לא יודעים איזה מין מציאות קשה עם ישראל עבר במצרים, ואז בדרך ניסית, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. מה העניין של, עומק העניין של יציאת מצרים, שכתוב בתורה 50 פעם שצריך לזכור את יציאת מצרים. יש לנו מצווה כל יום לזכור את יציאת מצרים, וזה כתוב בתורה 50 פעם. זה לא פשוט שהתורה כותבת 50 פעם את עניין יציאת מצרים. וגם מאורע היסטורי שהיה לפני 3,300 שנה, מישהו היום מאיתנו ביום יום, או במציאות שלו בכלל, חושב על יציאת מצרים, מאז ועד היום כבר עברנו כל כך הרבה דברים בכלליות עם ישראל, בפרטיות מה שכל אחד עבר. מי זוכר בכלל עכשיו, למי זה עכשיו חשוב להתחיל לחשוב מה היה לפני 3,300 שנה, שהתורה 50 פעם מזכירה את זה. זה מסביר, את היסוד הזה מסביר רבי נתן מליקוטי הלכות, שלמעשה כל העניין שלנו זה יציאת מצרים. מדוע? כי יציאת מצרים זה לא רק הפעולה והמציאות שעם ישראל היה עם של עבדים ויצא להיות עם של בני חורים. אלא יציאת מצרים זה מציאות בנפש האדם שכל הזמן אנחנו חיים אותה. כל הזמן אנחנו חווים את המציאות הזאת. ומה זה המציאות? מצרים זה גלות, יציאת מצרים זה גאולה. המעבר בין גלות לבין גאולה כל הזמן נמצא איתנו. מהי הגלות ומהי הגאולה? מסביר רבי נתן, בעומק הדבר, בחיצוניות, בעולם המעשה, גלות, זה עם ישראל מחוץ לארץ ישראל משועבד לאיזושהי אומה. זה בפשטות. גאולה, עם ישראל מגיע לארץ ישראל ועצמאי. זה נכון, זה אמת, אבל זה נקרא רק בחיצוניות הדבר. יש למושג גלות וגאולה, יש גם משמעות פנימית, בנפש האדם. גלות זה שאדם יהודי חי כשהוא לא מחובר לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, לא מחובר לקדוש ברוך הוא, הכוונה שהאמונה נמצאת בקטנות ובצמצום. שאדם לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב, לא משיג אותו במחשבה, לא חושב על זה,
זה נקרא הגלות האמיתית של האדם היהודי. וגאולה זה נקרא להתחבר בחזרה עם הקדוש ברוך הוא. כך מסביר רבי נתן. לכן עיקר הגלות זה בנפש, ועיקר הגאולה זה בנפש. כי אדם יהודי במהותו, ויש לזה סיבות עמוקות, מאוד מאוד עמוקות, אדם יהודי במהותו לא יכול להיות באושר ובמקום האמיתי שלו ברגע שלא מחובר לקדוש ברוך הוא. אין מציאות כזאת. יכול להיות שיש לו היסח הדעת. היסח הדעת תקופה מסוימת, הוא יכול נדמה לו שהוא מרגיש טוב, שהוא נמצא באיזשהו מקום טוב. אבל תמיד יהיה סיבות שיעוררו את האדם לראות שבאמת הוא לא נמצא במקום הנכון שלו, לא נמצא במקום האמיתי שלו. כי ליהודי לא יכול להיות טוב אמיתי, לא יכול להיות טוב אמיתי ברגע שהוא לא מחובר לקדוש ברוך הוא. לכן הגלות זה פירוד, זה כל הקשר עם הקדוש ברוך הוא נמצא בקטנות ובצמצום, וגאולה זה התחברות חדשה שאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן, הוא מסביר רבי נתן, לכן כל העניין שהתורה כל כך חוזרת על העניין של יציאת מצרים, ויש לנו מצווה ביום ובלילה, כל יום, לזכור את יציאת מצרים. אז מסביר רבי נתן, העניין של לזכור את יציאת מצרים זה לזכור את המהות האמיתית של העולם שלנו, של החיים שלנו, שלא נשכח, כי היצר הרע מאוד מבלבל אותנו. מבלבל אותנו, מעמיד לפנינו ומראה לנו משימות ותכלית שהכל זה פה בעולם הזה, ולהצליח בפרנסה, בכבוד וכן הלאה, בכל אחד ואחד איפה שהוא מסתובב, איפה שהוא נמצא. וזה נקרא ההרדמה. זאת אומרת, היצר הרע מרדים אותנו מנקודת האמת, והמצווה של יציאת מצרים זה לזכור כל פעם מה התכלית האמיתית. מה התכלית האמיתית? לחזור להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת כלל גדול. יכול להיות שלאדם יש היסח דעת. יש כזה מציאות של היסח דעת. יש משהו שהשיח לו את הדעת. לדוגמה, למשל, אדם נמצא עכשיו באיזשהו מציאות לא נעימה. הוא בצער. הוא בצער מאיזשהו עניין. עכשיו פתאום הביאו לו משהו חדש שמאוד מאוד משמח אותו. אז כמה שעות עכשיו הוא יכול להיות בתוך השמחה הזאת. אבל עוד כמה שעות הוא יחזור לצער שלו. זה כמה שעות, כמה ימים. האדם יהודי יכול להיות תקופה לחשוב שטוב לו, שהוא מאושר וכן הלאה. אבל לעולם יהיו סיבות. הקדוש ברוך הוא תמיד יזכיר לו שהוא לא נמצא במקום האמיתי שלו. כי ברגע שאנחנו לא מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, לעולם אנחנו נמצא, זה נקרא שאנחנו בגלות. לכן הפנימיות והעומק של יציאת מצרים, של כל העניין של יציאת מצרים, זה היציאה ממיצרי הדעת, לכן זה נקרא מצרים, מלשון מיצרים, שהאמונה והדעת הייתה במיצרים, הייתה בקטנות גדולה מאוד בזמן גלות מצרים, ויציאת מצרים זה לצאת מהמיצרים, שהנשמות ישראל יצאו מהמיצרים שלהם, וזכו להגיע לחיבור, להתחברות עם הקדוש ברוך הוא. לכן כל העניין של ההכנה לפסח, הלימוד של יציאת מצרים, למעשה זה הדרך והמהלך איך אנחנו זוכים בחודש הזה בין פורים לבין פסח, איך אנחנו זוכים לחזק ולהאיר בתוכנו את האמונה, לחזור להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כי העניין של פסח עצמו יורד אור גדול מאוד של אמונה, כשאנחנו מכינים את עצמנו לקראת זה, אנחנו יכולים לקבל אותו, ואז אנחנו עולים למדרגה חדשה. זה כמו הולדה, הנשמות נולדות. זה לכן פעם היו כל ההתחלות בפסח. כל ההתחלה, כל המושג של עם ישראל, של האדם היהודי, זה תמיד לצאת ממצרים למקום חדש. שנה הבאה יש לנו מדרגה חדשה של מצרים, ועוד פעם, כי תמיד לעלות ממדרגה למדרגה בהתקרבות לקדוש ברוך הוא. ככה אומר, היסוד הזה זה כתוב הרבה בספרים. אומר רבנו, פעם היו כל ההתחלות מפסח. עדיין הוא העניין של האמונה, ועכשיו זה מפורים. מה זה מפורים? מסביר רבי נתן, פורים זה היה בכל הניסים שהיה בזמן בבל. פורים זה קרה, כמו שהזכרנו, זה היה בזמן סוף גלות בבל. בבבל היה ניסיונות לעם ישראל. לעם ישראל היה ניסיונות. למעשה עם ישראל לא זכה לעמוד בניסיונות שהיו לו בבבל. ובכל אופן, יצאנו מגלות בבל ובאנו לארץ ונבנה בית המקדש השני. מסבירים חז"ל, בזכות מה זכינו כן לצאת מגלות בבל ולהגיע לארץ ישראל? בזכות העבודה של הצדיקים שהיו באותו הדור. הצדיקים שהיו באותו הדור
הם זיכו את כלל עם ישראל לצאת מגלות בבל ולהגיע לארץ ישראל. מי זה היו הצדיקים? בהתחלה זה היו דניאל, הנביא דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. הם זיכו את עם ישראל, הם זיכו את עם ישראל. עם ישראל לא עמד בניסיונות, הם עמדו בניסיונות. כל נשמות ישראל מעורבות זה בזה וקשורות, זה נקרא דין ערבות. מדין ערבות הם זיכו את עם ישראל. לאחר מכן, הניסיון האחרון זה היה כל סיפור מגילת אסתר, שזה היה גזרה מאוד גדולה, היו ניסיונות, הייתה גזרה מאוד גדולה, גם עם ישראל לא זכה. לא זכה לעמוד בניסיונות האלה. מרדכי אמר לעם ישראל, אל תלכו לסעודה של אחשוורוש. וזה דבר אחד. דבר נוסף, לקחו להם, כתוב בספר עזרא, לקחו להם נשים נוכריות. אז כל זה היה כישלון. איך בכל אופן זכו לכל הניסים והישועות שהיה באותה תקופה? בזכות הצדיקים. במגילת אסתר, מי היו הצדיקים? מרדכי ואסתר. הם למעשה זיכו את כלל עם ישראל. ואז התגלה בחינה חדשה. לא שהיא לא הייתה קיימת קודם, ודאי שהייתה קיימת גם קודם, אבל אז התגלה בחינה חדשה, הבחינה של הכוח של הצדיקים. הכוח של הצדיקים. ולכן אומר רבי נתן שהעניין של פורים, פסח, זה עיקר הגאולה. זה שעם ישראל זוכה לאמונה, זוכה להתחברות חדשה עם הקדוש ברוך הוא. פורים זה העניין של הצדיק. מה רבנו אומר? פעם כל ההתחלות היו מפסח, היה מוטל על כל יהודי ויהודי לעבוד בפרטיות שלו את העבודה של האמונה. מתקופת פורים, שזה מתקופת גלות בבל, התברר שעם ישראל, הנשמות כבר לא יכולות לעשות את זה לבד, אלא צריכות את החיבור ואת הקשר עם הצדיק. על ידי הצדיקים שמנהיגים את עם ישראל, שהם באמת המנהיגים האמיתיים של עם ישראל, על ידי שאנחנו מתחברים איתם, אנחנו יכולים להגיע לפסח. פירוש הדבר, שהצדיק מלמד אותנו, מדריך אותנו, ומסייע לנו להגיע לנקודה האמיתית. באמת הנקודה האמיתית, שכל יהודי יגיע לאמונה בקדוש ברוך הוא, להתחברות הפרטית והמיוחדת שלו עם הקדוש ברוך הוא. אבל מזמן גלות בבל, אנחנו כבר לא יכולים לעשות את זה לבד. אנחנו צריכים שידריכו אותנו, יסייעו לנו. מדוע? מכיוון שמאוד קל לדבר על אמונה, והכי קשה לחיות אמונה. זה הדבר הכי קשה בחיים היומיומיים. לבד אנחנו כבר לא יודעים. היצר כבר יותר חכם מאיתנו, יודע לבלבל אותנו בבלבולים מאוד מאוד גדולים, כי הוא מאוד חכם, היצר הרע, הוא מבלבל אותנו בבלבולים מאוד גדולים. הצדיק מסייע בעדנו, מסייע לנו. וזה התגלה בפורים. פורים זה היה התגלות הצדיק. ובאמת, מה היה הניסיון האחרון של עם ישראל בגלות בבל? שבו כן עם ישראל עמדו. מרדכי אמר לעם ישראל, אל תלכו לסעודה. אם הם היו שומעים לו, לא הייתה גזרת המן. חז"ל אומרים, לא הייתה הגזרה של המן. כל מה שהייתה גזרת המן, ואז שלא שמעו לו, הלכו לו לסעודה של אחשוורוש. כמה שנים אחרי זה שהייתה גזרת המן, אז צריך לדעת, כתוב, והעיר שושן נבוכה. מה זה העיר שושן נבוכה? אומר המדרש, אתם יודעים איך עם ישראל הרגיש ברגע שהמן גזר את הגזרה, מה הוא גזר? המן. המן זה המלאק. המלאק יש לו עניין אחד בעולם. להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. כתב באגרות, הוציא אגרות, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודים. אומרים חז"ל, עם ישראל היה במצב שהוא לא יכול לעשות שום השתדלות, שום השתדלות טבעית. מדוע? כי אחשוורוש הוא מלך על כל המדינות שהיו אז יהודים שם. היה לו את כל הכוח הצבאי, את כל ההשפעה, את כל היכולות. עם ישראל היה חסר עונים. בהשתדלות עם ישראל היה חסר עונים. אומר, אם קוראים את המדרשים, מה עם ישראל הרגיש ברגע שיצאו האגרות להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, עם ישראל הרגיש כמו שהיהודים הרגישו, שלא עלינו ולא על אף אחד, כמו במחנות ההשמדה. כמו באושוויץ הם הרגישו שם. באמת לכן המקובלים אומרים שיש קשר בין שני הדברים. התחושה הייתה נוראית. בכל מקום ומקום שהגיע דבר הגזרה, היה פחד עצום ונורא. פחד עצום ונורא מהדבר הזה. ואז מרדכי, אז הוא היה הצדיק, מרדכי יצא ואמר, מה אמר לעם ישראל? מרדכי יצא ברחובות העיר. מה הוא יצא ואמר לעם ישראל שנגזרה הגזרה? הוא התחיל ללכת מבית כנסת לבית כנסת, מבית מדרש לבית מדרש. מה הוא צעק להם? הוא אמר להם, דבר אחד רק, אין שום יאוש בעולם כלל. הוא אומר, עכשיו, במקום להיכנס לעצבות,
להיות בתוך הפחדים, בתוך כל מה שעובר עליכם, כל התחושות הקשות שעוברות עליכם, הוא אמר, הלילה תקומו חצות, תיסו לשדה, תעשו עשאות, תיסו לשדה, תתחילו לצעוק לקדוש ברוך הוא, בתפילה ובצעקה אנחנו יכולים להפוך את הכל. אומרים חזר דבר נפלא, כמה שנים מרדכי הדריך אותם וכיוון אותם ולא הקשיבו לו. ככה זה עם ישראל, לא מקשיבים. ברגע הזה עם ישראל זכה לקבל, להקשיב למרדכי. וכל הנקודה באותו רגע היה שהם קיבלו את החיזוק שלו לא להתייאש וללכת לצעוק לקדוש ברוך הוא. אומרים חזל, זה היה הזכות של עם ישראל שחיברו את עצמם עם מרדכי, ובאותה, זה היו בסך הכל שלושה ימים הגזרה. בסך הכל שלושה ימים הייתה הגזרה. וכשהם יצאו וצעקו לקדוש ברוך הוא וביקשו ברחמים, מיד הקדוש ברוך הוא הפך את הכל ונהפוך הוא אשר ישליטו היהודים המה בשונאים. ואז התגלה, אומר רבנו ארי הקדוש, שכל הסוד, הפנימיות של פורים היה שהתגלה הכוח של הצדיק. ברגע שעם ישראל קיבל, ואז נקבע הדרך. וזה מה שרבנו אומר. פעם היו כל ההתחלות מפסח, דיינו שהיה מוטל על כל אחד ואחד באופן פרטי העבודה של האמונה, ועכשיו הכל מפורים, מפורים אנחנו מגיעים לפסח. מההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, אנחנו מגיעים לעבודת האמונה. אבל באמת, מה התכלית? התכלית זה שכל יהודי, כל אדם יש לו את השער, את הצינור הפרטי והמיוחד שלו, איך הוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. איפה העבודה שלנו באמונה? איפה העבודה שלנו? העבודה היא במוח ולב. צריך לדעת, עיקר מהות האדם זה לא הגוף, הגוף זה רק לבוש, זה לבוש לנשמה. מה זה הנשמה? איפה הנשמה מתגלית באדם? יש שתי כלים עיקריים שבהם מתגלית הנשמה, במוח ולב. מוח זה המחשבות, לב זה ההרגשות. כל הבירור שלנו הוא במוח ובלב, במחשבות נכונות ובהרגשות נכונות. אבל היצר הרע נמצא בתוך המוח והלב. זאת אומרת, הוא גם כן נותן לנו את המחשבות שלו, הוא גם כן נותן לנו את ההרגשות שלו, ואנחנו כל פעם צריכים לברר, האם זה מחשבה נכונה שבאה מצד הקדושה, האם זה הרגשה נכונה שבאה מצד הקדושה. והיום אנחנו צריכים את התורה ואת העצות ואת ההדרכה של הצדיק שהוא ילמד אותנו. מדוע? כי היצר הרע, הוא בא לאדם, הוא אומר לו, אני הקדוש ברוך הוא. היצר הרע יכול להגיד לאדם, תשמע, מה שאני אומר לך עכשיו זה הקדוש ברוך הוא. אני המלאך של הקדוש ברוך הוא. איפה ראינו כזה דבר? זה כתוב במדרש תנחומה, דבר פלא. בשעה שאברהם לקח את יצחק לעקדה, אז אברהם שמע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, קח את בנך, את יחידך, ועלהו לי לעולה. אבל בסדר, מה הוא? הוא שמע שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו. אומר מדרש תנחומה, שבדרך בא סמך מם לאברהם אבינו, שאל אותו, אברהם, לאן אתה הולך? תתחפש. אמר לו, לאן אתה הולך? אמר לו, אני הולך ללמוד תורה עם יצחק. אמר לו, מה, אתה רוצה לעבוד עליי? אתה חושב שאני לא הייתי, לא שמעתי, שהקדוש ברוך הוא אמר לך, קח את יצחק ועלהו לעולה? אז אמר לו, נכון, הקדוש ברוך הוא אמר לי את זה, אני הולך לעשות את זה. אמר לו, כך אומר המדרש, אמר הסמך מם לאברהם אבינו, אתה חושב שזה הקדוש ברוך הוא אמר לך את זה? זה הסמך מם אמר לך את זה. אני מלאך, אני שליח של הקדוש ברוך הוא להגיד לך שלא תעשה כזה דבר בשום פנים ואופן. מה אברהם אבינו אמר לו? אברהם אבינו, אני לא שומע לך, אני לא מקשיב לך, תעוף מפה. וסילק את הסמך מם. ככה כתוב במדרש. הסמך מם לא התייאש, הוא ברסלב, אבל לא מתייאש. זה כלל גדול. חיכה כמה שעות, בא אל יצחק. אמר לו, יצחק, לאן אתה הולך? אמר לו, אבא שלי לוקח אותי ללמוד תורה. אמר לו, מה אתה חושב שאתה עובד עליי? אבא שלך לוקח אותך לעקוד אותך. הוא אומר, נכון, הוא לוקח אותי לעקוד אותי. הוא אומר לו, תשמע, תדע בן כמה אבא שלך? אברהם אבינו היה בן 137. אמר לו, אבא שלך בן 137. תגיד, אתה לא רואה שהוא כבר לא שפוי? זה זקנה, זה זקנה, הוא נהיה מטורף. איפה שמענו שבדרך האמונה אבא עוקד את בנו? הרי כמה פעמים אברהם אבינו דיבר נקד כל העובדי עבודה זרה על עקדת הבן. אתה לא, אבא שלך נטרפה דעתו. יצחק אמר לו, לסמך מה, מה שאבא שלי אומר לי, אני עושה ותעוף מפה. זה, ככה זה כתוב במדרש. הפלא הגדול הוא, זה הרבה צריך להבין את המדרש הזה. מה, אבל בפשטות, מה אנחנו לומדים? איזה כוח יש ליצר הרע להטעות ולבלבל את האדם. היצר הרע בא ואומר לבן אדם, אני עכשיו אומר לך מפי הקדוש ברוך הוא, זה במחשבות, בהרגשות הלב. מאיפה אתה יודע מזה?
האדם לא יכול לדעת. היום מישהו סיפר לי איך נוצר האסלאם, ושמעתי את זה פעם, היום מישהו קצת הרחיב את הפרטים. היה איזה בן אדם שהיום, היום הוא היה בברבנל. אם הוא היה גר באזור הזה, היו מאשפזים אותו בברבנל. בן אדם לא שפוי, עם תעודה, לא שפוי עם תעודה. קראו לו מוחמד, לפני 800-900 שנה, לא, קצת יותר מ-1000 שנה. והוא היה יוצא למדבר. בפשטות, יש אומרים, יש סברה כזאת, שהוא היה גם יוצא עם כדורים, עם פטריות למדבר, היה חוזר. היה בא ואומר, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? איזה שד התעבר בו. היה אומר לו כל מיני דברים, והיה בא ואומר, ככה נוצר האסלאם. האסלאם נוצר מאיזה בן אדם לא נורמלי. אבל בפשטות הוא היה שומע קולות, כמו בזה, כמו במחלקה סגורה. גם מוחמד שמע, כמו במחלקה סגורה, הוא שמע קולות. והוא אמר, אמרו לי להקים דת חדשה. עכשיו איזה שד אמר לו להקים דת חדשה. והוא חושב, באמת כל מוסלמי חושב, שבאמת הקדוש ברוך הוא דיבר איתו. מדוע? כי ליצר הרע יש רשות להטעות ולבלבל את האדם בכאלה בלבולים שאדם בכלל לא יודע מאיפה זה בא. איך אנחנו יכולים לדעת באמת? זה רק על ידי התורה והצדיקים אנחנו יכולים לדעת. האדם צריך לבדוק או עם הצדיקים או עם התורה אם מה שהוא חושב ומרגיש זה אמת או לא. אם זה נגד התורה, אתה יכול לשמוע קולות שאומרים לך לעשות את המצוות הכי גדולות, שאתה המשיח או אתה הסגן של המשיח, ועכשיו באה הגאולה, ואתה בכלל לא יכול לדעת מאיפה זה בא. הגמרא אומרת, יש חלומות נבואים ששד נתן לאדם לחלום את הדברים האלה. לכן, מסביר אבי נתן, לכן אנחנו צריכים את התורה ואת הצדיקים, שהם ילמדו אותנו מה זה באמת אמונה אמיתית ומה זה לא אמונה אמיתית. אחרת האדם לא יכול, האדם מאוד מתבלבל, האדם לא יכול לדעת מאיפה האמת ואיפה השקר. ראינו, אבא... בעניין האמונה, שזה מה שצריך ללמוד. איך אנחנו זוכים להתחבר באמת עם הקדוש ברוך הוא? איך הדרך לזכות לאמונה אמיתית? אז קודם כל צריך לדעת מה זה נקרא, מה זה המהות הזה שנקרא להאמין ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז כמו שאמרנו קודם, יש שני כלים באדם. כלים לקבל את האור של השם, שזה מוח ולב. לעלות במדרגות האמונה, להגיע לקשר יותר ויותר עם הקדוש ברוך הוא, הכוונה היא שאנחנו יותר חושבים על הקדוש ברוך הוא, יותר חושבים בדברי תורה, ובלב אנחנו יותר מרגישים אהבה ויראת השם. זה נקרא קשר עם הקדוש ברוך הוא. שאדם, אם אדם אין לו שום קשר, אז כל היום המחשבות הולכות איפה שהולכות, והלב הולך איפה שהוא הולך. פעם הוא מטייל באתר הזה, פעם הוא מטייל באתר הזה, לכן יש עכשיו מיליונים של אתרים שאפשר לטייל הרבה. אבל האמונה, משמעות האמונה זה, שהמוח, המחשבה והלב, ההרגשה, יותר ויותר מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. זה בכלליות העניין של האמונה. אבל בפרטיות יש הרבה חלקים של עבודה באמונה, הרבה חלקים של עבודה באמונה, וזה כל החיים שלנו. אין סוף עבודה באמונה. ניקח דוגמה אחת לעבודה של אמונה. דוגמה אחת. אחד הענפים הכי הכי מרכזיים של האמונה, זה הביטחון. כלומר, עד כמה האדם בטוח, בוטח בקדוש ברוך הוא. במה לפתוח בקדוש ברוך הוא? בהרבה תחומים יש ביטחון בקדוש ברוך הוא. אבל אחד הדברים שכולם עוברים את זה, מי יותר, מי פחות, תלוי גם בזמנים, וזה היום בדור שלנו בפרט, הגמרא אומרת, במה זה? ביטחון בפרנסה. כמה אנחנו צריכים להתחזק, בפרט הגמרא אומרת, שלפני הגאולה יהיה ניסיונות מאוד מאוד גדולים בעניין של הפרנסה, והיום אנחנו רואים את זה. אנחנו רואים את הניסיונות שיש בעניין של הפרנסה. אז אומר, יש ספר של, קוראים לו רבי אברהם בן הרמב״ם, הוא היה בנו של הרמב״ם, והוא כתב ספר שנקרא, הספר נקרא המספיק לעובדי השם, והוא כותב שם מדרגות בביטחון בפרנסה. בוא נראה איך הוא מגדיר את זה. אומר רבי אברהם, אומר, יש שתי מדרגות שהם נקראים חוסר ביטחון. זה שלילי, זה חוסר ביטחון בקדוש ברוך הוא, ויש ארבע מדרגות של המאמין בפרנסה, במאמין בקדוש ברוך הוא בעניין הפרנסה. אז הוא אומר, המדרגה הראשונה זה בחוסר הביטחון, שתי המדרגות הראשונות בחוסר הביטחון, המדרגה הראשונה זה
שאדם כבר התייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא בפרנסה. זהו, הוא כבר מיואש. הוא לא מתפלל, הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יעזור לו. זה הבחינה האחת. הבחינה השנייה זה שהוא לא תולד ביטחונו. הוא לא מתייאש מלעשות השתדלות בפרנסה, אבל הוא לא רואה בכלל את הקדוש ברוך הוא בתמונה. הקדוש ברוך הוא לא בתמונה. זה יכול להיות שהוא מתפלל, זה לא משנה. אבל מי כן בתמונה? בשר ודם. אז הוא בוטח בבני אדם. אז הוא עושה את כל ההשתדלות שבעולם עם בני אדם, אבל בעניין שלו אין לו שום חיבור עם הקדוש ברוך הוא. אומר הבן של הרמב״ם, זה שתי מדרגות, שתי בחינות בחוסר ביטחון בפרנסה. אחד, שאדם מיואש כבר, אז הוא כבר לא עושה שום דבר. זהו, הוא מיואש. אני לא מאמין בכלום. אז מה, בדרך כלל איך נראה את הבן אדם הזה? עצוב כזה, מדוכא. הולך בעצבות, לא עושה שום דבר. זה בחינה אחת. הבחינה השנייה זה שאדם, הוא מאמין שהוא יכול להביא פרנסה, אבל הוא עושה רק השתדלות עם בני אדם. אין לו קשר עם הקדוש ברוך הוא. זה שתי מדרגות של חוסר ביטחון. ויש ארבע מדרגות, אומר הבן של הרמב״ם, ארבע מדרגות בבוטח בקדוש ברוך הוא. מה הם ארבע מדרגות? נלך מלמטה למעלה. אומר הרמב״ם כך, המדרגה הראשונה זה שאדם מקווה ומצפה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את פרנסתו ברחמים. הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא, לא רק שמאמין, הוא גם מקווה שהקדוש ברוך הוא באמת ייתן לו את הפרנסה. אבל למה זה לא שלם? מכיוון שהוא חושש שיש לו אבונות, והאבונות שלו ימנעו את הזכות שלו לקבל פרנסה. זה כזה בן אדם, מצד אחד הוא מאמין בקדוש ברוך הוא ומצפה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הפרנסה, אבל אין לו שלמות הלב בזה, אין לו בזה שמחה. למה? כי הוא דואג על האבונות שלו. זה כבר קדושה, זה כבר נקרא מדרגה בקדושה, כי הוא כבר מצפה לקדוש ברוך הוא. אבל אומר הבן של הרמב״ם, זה נקרא המדרגה הראשונה שאדם מייחל ומקווה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הפרנסה. מדרגה אחת. מדרגה שנייה היא שהוא מקווה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, אבל הוא גם זוכה להתפלל על הדבר הזה. המדרגה הראשונה לא מתפלל. הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, רק הוא דואג על זה. המדרגה השנייה זה שאדם גם מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו את הפרנסה. ועל זה נאמר, מי שמתפלל לקדוש ברוך הוא מבקש את הפרנסה, הוא נקרא מדרגה דורש השם. הוא מבקש פני השם. זה ככה הוא קורא לזה במדרגה השנייה. המדרגה השלישית זה, שאדם מאמין בוודאות שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו. הוא יודע, הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותי. לא משנה מה יהיה. אני לא יודע בדיוק מאיפה זה יהיה. אתה שואל אותי היום מאיפה תבוא הפרנסה? אני לא יודע. אבל אני בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את הפרנסה שלי. זה מדרגה כבר גבוהה. זה כבר מדרגה של אמונה גבוהה. זה פה צריך לדעת, פה יש נקודת אמת. אם באמת אדם אוחז במדרגה, זה נקרא המדרגה השלישית. המדרגה השלישית, איך האדם יכול לדעת, אם הוא כבר נמצא במדרגה השלישית, שהוא בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הפרנסה, ומה יהיה המבחן אם זכינו למדרגה השלישית? המבחן לזה שהאדם אף פעם לא דואג. אין לו שום דאגה. הוא לא, הגמרא אומרת, האומר, מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. עכשיו, מה הכוונה? אדם אומר, מה אוכל למחר מקטני אמונה? היום, בדור שלנו, זה כתוב בגמרא. היום, בדור שלנו, איך אנחנו מבינים את הגמרא הזאת? שבמקרר, בגלל שאנחנו עכשיו קצת בצמצום, אז ירדנו מ-13 סלטים ל-7 סלטים. ויש, כיכר לחם יש מהיום. על זה הוא אומר, אני לא יודע אם מחר יהיה לי שניצלים, עופות, בקר, זה אני לא יודע אם יהיה לי מחר. אז על זה ככה מבינים שהגמרא אומרת, האומר, מה אוכל למחר זה מקטני אמונה. שהוא דואג, מה אתה דואג? אתה רואה, יש לך 7 סלטים. אז גם שניצלים יהיה לך מחר. הוא לא רואה בדיוק מי יביא לו את השניצלים, אבל והוא דואג, זה נקרא מקטני אמונה. אבל זה לא זה, לא זה הכוונה של הגמרא. הכוונה של הגמרא היא שאדם יש לו 7-8 ילדים בבית, ועכשיו הם הולכים כבר לישון, כולם הולכים לישון, גם הוא הולך לישון, ואין לו שום דבר בבית. זה לא כמו התקופה שלנו. בתקופת הגמרא, כשלא היה מה לאכול, הכוונה היא אין כלום בבית. הגמרא מספרת הרבה סיפורים, שלא היה שום דבר לאכול. אין לו כלום. ועכשיו הוא דואג, מחר בבוקר נקום, יהיו הילדים, יקומו רעבים, ירצו לשתות, מה אני אתן להם? אתה דואג? זה נקרא קטני אמונה. אז על מי הגמרא אומרת קטני אמונה? אז בדור שלנו, הלוואי שנהיה קטני אמונה של הגמרא. זה מדרגה מאוד גבוהה.
לכן אומר הבן של הרמב״ם, אומר, זה הלשון שלו, הוא אומר, מי שבטוח בהשגת משאלותיו מאיתו יתברך, הוא מאמין בזאת בוודאות ובלי ספק, זה המדרגה השלישית, הוא נקרא חוסה בצל השם, בצל השכינה, ובוטח בשם. ועל זה הקדוש ברוך הוא אמר, על אברהם אבינו, ויאמין בשם ויחשבהו לו לצדקה. זה הייתה המדרגה של אברהם אבינו, שהוא זכה למדרגה הזאת, שאברהם אבינו לא דאג. הוא ידע, למה הוא לא דאג? כי הוא כל כך מרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, ואיך הקדוש ברוך הוא מלווה אותו ושומר עליו בכל דרכיו, אז אברהם אבינו היה הולך לישון, גם אם לא היה מה לאכול, הוא לא היה דואג. אומר ככה, אומר הבן של הרמב״ם, ומעלת ביטחון זו לא ישיגוה רוב בני אדם. רוב בני אדם לא זוכים למדרגה השלישית. עכשיו פה, אומר הבן של הרמב״ם, שדור המדבר שדאגו בעניין המן והסלב ומה נאכל, לא זכו למדרגה השלישית, ועל זה הקדוש ברוך הוא הקפיד עליהם. על דור המדבר. לא, עלינו לא, על דור המדבר הוא הקפיד. למה הוא הקפיד על דור המדבר? אמר, אתם ראיתם כאלה ניסים גלויים. בדור המדבר ראה ניסים גלויים. אתם, מכוח הניסים הגלויים, הייתם צריכים להגיע למדרגה השלישית. תלכו במדבר, אין לכם אוכל, יש לכם אוכל, אל תהיו מוטרדים. מתי שתצטרכו לאכול, אני כבר אדאג לתת לכם. הם לא היו במדרגה הזאת. אומר הבן של הרמב״ם, על זה הייתה הקפדה על דור המדבר. וזה המדרגה השלישית. אבל מעניין שאומר הבן של הרמב״ם, רבי אברהם, שזה לא המדרגה השלמה ביותר. יש מדרגה עוד יותר גבוהה מזה, זה המדרגה הרביעית, והמדרגה הרביעית, זה כבר שלמות מאוד גדולה, שאומר רק מעטים זוכים לזה, ומהי? שיפקיד האדם את ענייניו, או אחד מהם בידיו יתברך, ויסיר מעליו כל ציפייה ותשוקה. ולא יהיה אכפת לו אם ככה יהיה או ככה יהיה. ולא מתוך זה שעכשיו הוא מיואש ומדוכא, אז הוא אומר לא אכפת לי מה יהיה. לא, מתוך שמחה והתחזקות הוא לא דואג מה יהיה. גם אם הוא צריך משהו, הוא לא דואג אם זה יהיה או לא יהיה. למה? אתה צריך. אז למה אתה לא דואג אם זה יהיה או לא? או למה, לפחות תאמין שזה יהיה מה שאתה צריך, כי זה מדרגה יותר גבוהה. הוא יודע שאם הקדוש ברוך הוא יודע שהוא לא צריך את הדבר הזה, למרות שהוא כן מרגיש שהוא צריך את זה, גם זה הדבר הכי טוב. איך שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, כן ייתן לו, לא ייתן לו, הוא לא דואג מזה. כי הוא יודע שהקדוש ברוך הוא בן כבח עושה הכי טוב בשבילו. אם ייתן לו, זה סימן שזה הכי טוב. אם לא ייתן לו, סימן שזה הכי טוב. שוב, איך, הוא יודע שאיך שהקדוש ברוך הוא הניג אותו, זה הכי טוב. וזה כבר שלמות כל כך גדולה הדבר הזה. אז אומר הבן של הרמב״ם, וזה מעטים שבמעטים זכו להגיע למדרגה הזאת. שחיו כבר למעשה, זה... רבנו רמז על המדרגה הזאת בסיפורי מעשיות בחכם והתם. התם, מה שלא היה לו תמיד היה בשמחה. כי האדם שזכה למדרגה הרביעית, שום דבר לא ימנע ממנו את השמחה. למה? כי מתי האדם נופל מהשמחה? שהוא מרגיש וחושב, אני צריך מציאות כזאת. ועל פי כל השכל הוא צודק, הוא צריך את המציאות הזאת. לא, הוא לא רוצה שדברים דמיונים, הוא רוצה דברים שצריכים באמת לה. בעולם הזה. אבל הטעם, המדרגה הרביעית, שזה השלמות, הוא יודע שבאמת מה שאני רואה שצריך את הדבר הזה, זה גם כן מה שאני מבין שאני צריך את הדבר הזה. יכול להיות שאצל הקדוש ברוך הוא יש הבנה אחרת, יותר גבוהה, שהקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב שאני לא אקבל את הדבר הזה. ואם הוא לא ייתן לי, אז לפי האמת שלו, זה יותר טוב ממה שנראה לי שאני צריך את זה, אז אין לו חילוק. כן יקבל, לא יקבל. מדוע אין לו חילוק? לא בגלל שהוא עכשיו עצבני ומיואש. כי הרבה פעמים שמעצבנים אותנו, מצמצמים אותנו, מה אנחנו עושים? אומרים, טוב, לא צריך, לא אכפת לי כלום. לא זה, זה לא נקרא המדרגה הרביעית. זה מתחת למדרגה הראשונה. סתם אדם עכשיו התעצבן על הקדוש ברוך הוא. אז הוא בעצבים איתו. אז זה מדרגה אחרת. המדרגה הרביעית, האדם בשמחה שלמה לגמרי, כן יהיה, לא יהיה. פעם, בשיחות הר"ן כתוב, שבא פעם, אחד מהחסידים של רבנו בא לרבנו ואמר לרבנו, רבנו מצב קשה. אז רבנו אמר לו, אז מה? אז אמר לו, רבנו, יש ילדים בבית, אין מה לתת להם אוכל. אז רבנו אמר לו, אז מה? אז אמר לו, הם יהיו רעבים. אז אמר לו, אז מה? הם יכולים למות מרעב. אז רבנו אמר לו, בן כבר יכול צריך למות. אז הצדיק עוד בציניות חס ושלום למישהו שבא ומספר לו את המצוקות שלו. ודאי שזה לא,
אלא רבנו דיבר איתו, רבנו ידע שצריך לדבר איתו מהנקודה הזאת שתתבטל להנהגה של הקדוש ברוך הוא. איכשהו יניג אותך, זה השלמות. אבל ודאי שלהגיע לזה, זה ודאי, זה כמו שאומר הבן של הרמב״ם, זה הרבה הרבה עבודה של אמונה, של תפילה, של התבודדות, כדי לזכות להגיע באמת לנקודה הזאת. שאדם, במדרגה השלישית, אדם לא דואג. הוא יודע שהקדוש ברוך הוא ידאג לו. במדרגה הרביעית, האדם לא עצוב משום דבר שבעולם. למה? הוא יודע שבדיוק מה שקרה, זה בדיוק מה שהיה צריך להיות. אין שום חילוק, כי אין עוד מלבדו. זה לא, יכול להיות שהתוכניות שלי לא יצאו לפועל ולא נראה לי, וזה משהו השתנה פה. אז אנחנו נופלים בדעתנו, יותר, פחות, תלוי כל אחד איפה שהוא אוחז. אבל המדרגה הרביעית הוא לא נופל בכלל בדעתו. למה? כי אם התוכניות לא יצאו לפועל כמו שחשבתי, זה סימן שהקדוש ברוך הוא יודע שבאמת מה שהיה צריך להיות זה משהו אחר. והוא עשה את הכי טוב, את הכי שלם. רק זה נקרא מידת הביטחון. כך אומר רבי אברהם בן הרמב״ם. זה נקרא מידת הביטחון. רק כשאנחנו מתבוננים בזה, אם אדם מתבונן קצת מה קורה לו בלב, כולם, שאף אחד לא יתבלבל, זה כולם, זה צריך אין סוף עבודה של אמונה, רק לזכות למדרגה השנייה והשלישית. רק למדרגה השנייה והשלישית, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לפתוח בו, כמה עבודה אנחנו צריכים, הרי ברגע שמצמצמים אותנו, רק מביאים לנו קצת לחץ, קצת איזשהו בעיה, הרי כל אחד מאיתנו, אנחנו יודעים איפה אנחנו אוחזים בדבר הזה. זה נקרא יציאת מצרים. יציאת מצרים זה כל פעם לצאת ממדרגה אחת של חוסר אמונה, ולכן זה נקרא המצרים, להגיע למדרגה קצת יותר גבוהה של אמונה. אי אפשר לעלות בפעם אחת להיות באמונה של משה רבנו, או של רבי שמעון בר יוחאי, או של רבנו. זה לא הולך ככה. זה עבודה של שנים. וכל פעם, לכן כל שנה יש יציאת מצרים, כל שנה יש פסח. שמה זה כל המהלך של כל שנה פסח? כל שנה זה לזכות לעוד מדרגה אחת של אמונה, עוד מדרגה של התחברות לקדוש ברוך הוא. והסימן של האמונה, זה השמחה שיש בלב האדם. השלווה הנפשית, הרוגע, השמחה, זה סימן של איפה האדם נמצא באמונה. אז מה שאנחנו נופלים בדעתנו, וברוך השם כולנו זוכים מדי פעם בפעם לעבור את הצמצומים שלנו וכל מה שעובר עלינו, אז כל מה שאדם מרגיש צער, צמצום, פחד, חרדה, דואג, כל זה, זה סימנים של חוסר האמונה. מצד שני, השמחה, השלווה הנפשית, הרוגע הנפשי, זה סימנים של האמונה. לכן כל שנה כשאדם הולך בדרך של הצדיק, אז הוא, אם נתבונן, אתמול מישהו שאל אמר לי, תספר לי ניסים מרבנו, מרבי נחמן מברסלב. אז אמרתי לו, תראה, אני אספר לך את הניסים. שאלו את השאלה הזאת פעם את רבי נחמן מטולצ'ין. אמרו לו, הוא היה תלמיד של רבי נתן. אמרו לו, תספר ניסים מרבי נחמן, מרבי נתן, שהיה הרבה שלך. אז אמר לו, אני אגיד לכם מה הנס. יש לי נס אחד לספר. אני בעצמי, זה הנס. זה ככה אמר, רבי נחמן מטולצ'ין. הנס זה אני בעצמי. כשאדם הולך בדרך של הצדיק, אז אחת לכמה זמן, אדם צריך לעשות קצת התבודדות, התבוננות, ויראה איפה הוא היה לפני שנה, איפה הוא נמצא עכשיו. זה הניסים. אצל רבנו, הניסים זה להפוך אותנו, להעלות אותנו. רבנו לא שלח סוסים באוויר, צלחות מעופפות, זה לא היה עניין שלו לעשות ניסים בהתגליה. יש צדיקים שזה היה העניין שלהם. אצל רבנו, זה כל העניין של רבנו, זה היה לתת לנו כלים ודרכים כל פעם לצאת ממצרים. לצאת מהמיצרים של האמונה, מהקטנות, מהצמצום של האמונה, לזכות להתקרבות חדשה, למדרגה חדשה להתקרב לקדוש ברוך הוא. שזה כל המהלך, זה כל העניין של יציאת מצרים. עכשיו נראה את כל זה, להבין קצת את כל המהות. אמרנו קודם, שלמעשה עם ישראל נולד במצרים. ב-70 נפש ירדו אבותינו למצרים. יעקב אבינו ירד, היו 70 יהודים בעולם. בסך הכל 70 יהודים. יהודים, בספר בחומש בראשית אין יהודים. אתם יודעים מתי מתחיל היהודי הראשון? בחומש שמות. למה? כי רק אז ניתן לנו השם. יעקב אבינו, כשברך את,
את השבטים לפני פטירתו, אז הוא אמר ליהודה, יהודה אתה יודוך אחיך, בניי מעתה נקראים על שמך. לא, לא ראובנים, לא שימונים, יהודים. אז ניתן לנו השם. השם ניתן לנו בברכה הזאת. לכן, מי חומש שמות יש יהודים בעולם. אז 70 יהודים ירדו למצרים. יצאנו 600 אלף רק גברים מגיל 20 ומעלה. בלי נשים, בלי ילדים. אז היו כמה מיליונים. וגם זה היה חמישית רק מעם ישראל. כמו שחזל אומרים. אז עם ישראל בעצם נוצר ונולד במצרים, בגלות, ולא רק בגלות, בעבדות קשה מאוד. בעבדות קשה. 86 שנים אחרונות של של הגלות, עם ישראל חי ממש כמו במחנות ההשמדה ובגטאות של הנאצים, עם השמה בזכם. זה כתוב במדרשים, דברים נוראים, התעללו בעם ישראל בצורה נוראית. מה הסיבה שעם ישראל היה צריך להיוולד בכזה מציאות, בכזאת מציאות קשה, ודווקא מהמציאות הזאת, עם ישראל יצא ויכל לקבל את התורה. אז את השאלה הזאת, שואל רבנו הרי הקדוש. בספר שער הכוונות, בתחילת הדרושים של ענייני פסח, שואל רבנו הרי הקדוש, על מה ולמה נגזר על עם ישראל להיוולד במציאות כל כך קשה? עם ישראל העם הנבחר, יש בכל יכול להוליד את עם ישראל, להביא את עם ישראל לעולם קצת במציאות קצת יותר נעימה. אומר רבנו הרי הקדוש, כדי שנוכל קצת להבין את מה קורה באמת בעולמנו, גם בכלליות וגם בפרטיות, צריך לדעת יסוד מאוד מאוד גדול, שבלעדיו האדם לא מבין כלום, בלעדי היסוד הזה. וזה מה שהזוהר הקדוש התחיל לגלות, התחיל לגלות, והרבנו הרי מאוד מרחיב בזה, זה נקרא סוד הגלגול. כל מה שקורה בעולמנו, צריך לדעת, זה קשור לגלגולים של הבן אדם. כל אחד מאיתנו, זה לא פעם ראשונה פה, יש לנו כבר, צברנו תיקים בפרקליטות, באנו לעולם הזה, זה כבר, כבר באנו עם תיקים. עכשיו, זהו, הוא אמר יפה, בגלגול הזה, לפני הגאולה, עושים איחוד תיקים. הביאו את כל התיקים של כל הדורות, של כל הגלגולים, אמרו לבן אדם, עכשיו עושים איחוד תיקים, תסגור את הכל. זהו, תסגור את התיקים בפרקליטות. אז רק בהבנה של סוד הגלגול, אז אנחנו יכולים להתחיל קצת להבין באמת מה קורה. מה קורה בהיסטוריה של עם ישראל ומה קורה לנו. אז אומר רבנו הרי הקדוש, שהנשמות של מצרים, של הדור, דור מצרים, שזה היה דור מאוד גבוה. חז"ל קוראים לזה דור דעה, דור הדעת. זה נשמות מאוד מאוד גבוהות, התחייבו, כך אומר רבנו הרי הקדוש, התחייבו בגלות הקשה הזאת מסוד הגלגול. מסוד הגלגול. בגלל הגלגול התחייבו בגלות הזאת. ובאמת, העניין הזה הוא עמוק מאוד, עמוק עמוק מאוד, הוא מתחיל מחטא אדם הראשון. מחטא אדם הראשון מתחיל העניין הזה, והסביר רבנו הרי הקדוש, שיש בכלליות, הנשמות ישראל מתחלקות לכמה קבוצות, מזמן חטא אדם הראשון. ורוב הנשמות, רוב נשמות ישראל, וכל נשמות דור מצרים, רוב נשמות ישראל ורוב, אלה נשמות שמתחילת היווצרותם, כבר היה להם, רבץ עליהם פגם. פגם, זה, למה זה קרה? זה לא כרגע הזמן להיכנס לזה, אבל מחטא אדם הראשון, שאדם הראשון חטא, בשעה שאדם הראשון חטא, ומיד הוא ראה מה נעשה מהחטא, אומר הזוהר הקדוש וגם המדרש, מיד האדם הראשון הלך ועשה תשובה. איך שהוא גורש מגן עדן, הוא הבין מה קרה, ומיד הוא עשה תשובה. מה הייתה התשובה שלו? עמד במעיין הגיחון, עמד 130 שנה במעיין הגיחון בתענית. 130 שנה הוא עשה תענית רק כדי לתקן את החטא שלו. כל ה-130 שנה, אומר הזוהר הקדוש, באו רוחות טמאות וטימו אותו. ומה זה הייתה, מה הכוונה טימו אותו? הוציאו ממנו טיפות זרע לבטלה. זה היה באונסו, באונס, הוא נלחם בזה. אבל, ואז אומר, הרי ידוע שבכל זה יש נשמות, בכל דבר ודבר מהסוג הזה יש נשמות. כל הנשמות הגבוהות ביותר בעם ישראל יצאו בבחינה הזאת. אבל הם עדיין לא באו בצורה של גוף. מתי הם באו בצורה של גוף?
בצורה של גוף הם באו בדור המבול. דור המבול, נשמות דור המבול, זה היו אותם נשמות, זה היו נשמות ישראל. זה היו אותם נשמות של 130 שנה של אדם הראשון. מסביר רבנו הרי הקדוש, מכיוון שבפעם הראשונה קרה המקרה הזה אצל אדם הראשון, האבון הזה רודף אחריהם. האבון רודף אחרי הנשמות האלה. באמת, אם אנחנו מתבוננים, הם לא אשימות בזה. פשוט זה סודות, סודות. רודף אחריהם, האבון הזה רודף אחריהם. ואז דור המבול, עיקר הכישלון, מה היה? והיער השם את רעת בני האדם. מה זה רעת בני האדם? מי נקרא רע בעיני השם? מי נקרא רע? והיא ער רע בעיני השם. אומר רבי נוער הקדוש, על האבון הידוע זה נקרא רע. האבון הידוע זה נקרא רע. והיער השם את רעת בני האדם, בני האדם הראשון. שכל דור המבול הם באו מבחינת רעת האדם הראשון. במאה ה-30 שנה. ואז הגזרה של המבול נגזרה בעיקר בגלל האבון הזה. לא רק, אבל בעיקר בגלל האבון הזה. ועל זה כתוב, והשחית כל בשר דרכו על הארץ. השחית על האבון הידוע. זה היה דור המבול. לאחר מכן, אחרי המבול, הנשמות האלה באו עוד פעם בגלגול. ואיזה דור זה? הדור שאחרי זה? דור ההפלגה. דור ההפלגה. מכיוון שנענשו כבר על האבון הזה, לכן האבון הזה נחלש אצלהם. אז לא היה עכשיו בתוקף האבון הזה, היה להם אבון אחר. ונראה עוד מעט את הקשר. מה היה האבון של דור ההפלגה? עשו להם את המגדל למרוד בשם. מרדו בשם. ואז, והקדוש ברוך הוא פיזר, בלבל את השפות, פיזר את העמים, משם נוצרו 70 עמים. הנשמות האלה באו בעוד גלגול אחד. מה זה הגלגול השלישי? סדום, אנשי סדום. מה היה בסדום? מה היה בסדום? בסדום היה קלקול המשפט. היה להם דעת, הם שפטו דברים בצורה מאוד מאוד מקולקלת, מאוד מאוד מעוותת. אחר כך היו צריכים, זה היה בתקופת אברהם אבינו. ומכאן מתחיל התיקון שלהם. עד עכשיו זה רק קלקולים. דור המבול השחית כל בשר דרכו על הארץ. דור ההפלגה מרד בשם. דור סדום קלקול המשפט. זה השלוש גלגולים שקלקלו, שלושה גלגולים שקלקלו. מכאן ואילך מתחילים לתקן. קדוש ברוך הוא אמר, זהו, למה מכאן מתחיל לתקן? הרי מי היה בדור של אנשי סדום? אברהם אבינו, הרי הוא התפלל על סדום. ברגע שהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, באו לעולם, מפה מתחיל התיקון. בגלל שהם זכו לפעול לתקן את הכל. האבות ידעו את כל זה. אומר רבנו אריה הקדוש, שאברהם, יצחק ויעקב ראו את כל המהלך הזה. הם ראו את כל זה, הם היו נביאים, ודאי בעלי רוח הקודש, הם ראו את כל זה. כל עבודת האבות היא הייתה לתקן את כל הנשמות האלה. את נשמות דור המבול, דור ההפלגה, אנשי סדום. לכן אברהם אבינו כל כך הרבה להתפלל על אנשי סדום. אבל התפילה שלו לא יכלה למנוע את מהפכת סדום, אבל כבר התחילה את התיקון, התחילה לתקן את הנשמות. הקדוש ברוך הוא אמר לנשמות האלה, ההתחלה שלכם בעולם הזה, אתם בכלל לא יכולים לבוא בתור בני אדם. אתם באים בבני אדם, אתם כלכלים. ומצד שהיה להם כזה יצר רע. אתם תבואו בתור בני אדם, אתם רק מכלכלים. אתם צריכים קודם כל לבוא לעולם הזה לא בתור בני אדם. אז איך בתור מה? הכבשים של יעקב אבינו. זה הכבשים, 60 ריבו אדרים שהיה להם יעקב אבינו, שהוציא מלבן, 60 ריבו אדרים, אומר, כתוב בספרים הקדושים, זה היו נשמות ישראל שהתחילו להתקן בכבשים של אברהם אבינו. לכן מכאן אנחנו לומדים יסוד אחד מאוד גדול, שכל התיקון של האדם מתחיל להיות שאדם נהיה כבש אצל הצדיק. אתה נוסע לאומן, אתה נוסע לרבי שמעון או ליוסף הצדיק, אז אם זה, אתה לבד, אם אתה עם אנשים, אני מסתם מתביישים, אבל אם אתה בא לבד, קורא שאתה לבד, תרד על ארבע, תעשה מה, תגיד, הכבש הגיע. תתחיל לתקל אותי. תתקל אותי בתור כבש. אבל עוד כמה זמן, אבל יכול להיות שאני אסכה להיות בן אדם. אבל קודם כל צריך להתחיל בתור כבש אצל הצדיק. באמת, הכוונה לזרוק את השכל. כל הזמן, להתפלל, לראות איך אני זוכה להתחבר לדעת ולשכל של הצדיק. כי זה העניין של הכבשים. תבואו, תהיו בלי שכל, כבשים לא היה שכל, לא יכלו להתווכח עם יעקב אבינו. תראו לכם שהכבשים האלה היו באים בתור בני אדם.
נניח שהם היו 60 ריבו בנים ליעקב אבינו, 60 ריבו עבדים, אתם יודעים איזה בלגן היה אצל יעקב אבינו, כל היום הם רבים איתו, כבשים לא רבים, כבשים אומרים לה ללכת לפה, הולכים לפה, לא רבו עם יעקב אבינו. אחרי זה, אומר רבנו אריה הקדוש, עכשיו יכלו לבוא בגלגול של מצרים, וזה היו נשמות דור מצרים. לכן, השיעבוד הקשה שהיה במצרים, כל התכלית שלו הייתה נועדה לתקן את כל מה שהיה, כל הפגמים שהיה בדור המבול, דור ההפלגה, דור אנשי סדום, הגלות מצרים נועדה לתקן את זה. לכן, הרי מה היה בדור המבול? מה היה העונש של דור המבול? מחה במים, את כל הדור. כדי להשלים את התיקון הזה, פרעה גזר, כל הבן הילוד, היורה תשליחו. זה היה המשך של תיקון של דור המבול. כנגד, הזה שבנו מגדל למרוד בשם, מה פרעה גזר עליהם? ולא ייתן לכם טיט ולבנים, לכו תאספו ותבנו לי ערי מסכנות. הבנייה של ערי מסכנות היה כנגד דור ההפלגה, שבנו את המגדל. אז היו צריכים לבנות ערים לפרעה. כל דבר היה זה כנגד זה. לכן, ההתחלה של התיקון, מה שאנחנו רואים, זה השלוש בחינות האלה. דור המבול, דור ההפלגה ודור אנשי סדום. אומר רבי אברהם ורבי נחמן, כותב בספר כוכבי אור, דבר מאוד מאוד נורא. הוא אומר, הדור האחרון, הדורות האחרונים, הם אלה כל הדורות של דור המבול, דור ההפלגה ודור אנשי סדום, שלא זכו לקבל את התיקון עד עכשיו, האחרונים, המאסף לכל המחנות, באים בדור האחרון. הכי בעייתיים של כל הדורות, באים עכשיו בדור הזה. לכן אנחנו רואים כמה ניסיונות יש לנו דווקא בדברים האלה. אז הדבר הראשון, על האבון הידוע, זה אנחנו רואים, זה כל אחד יודע, ועד כמה עוצמת הניסיונות האלה בדור שלנו. מה אומר רבנו? רבנו אומר על זה, כשחס ושלום מתגבר השיגעון על האדם, אז כולנו יודעים, באבונותינו כולנו יודעים מה זה שיגעון. יודעים שזה, אז האדם נהיה משוגע באותו רגע. נהיה, הוא לא... פה, כנגד זה, ההצעה כנגד זה, זה לא לעזוב את הצעקה לשם. זה לא משנה כרגע מה עובר. לפני, ולבדת השם למנוע את זה, לבטל את זה, ואם לאדם לא הצליח, לא משנה. העיקר זה לא לעזוב, לא לעזוב את הצעקה לשם. כי צריך לדעת שעיקר הבעיה של האבון הידוע זה שזה מבלבל את הדעת של האדם. הדעת של האדם נהיית מבולבלת. זה נותן כוח ליצרה להתחיל לדבר איתו. ועכשיו, האדם נכשל, אז היצרה שם אומר לו תורה. יש לו תורה שלמה להגיד לו בעקבות זה. עיקר מה שהיצרה אומר לאדם זה מחליש אותו בדעתו. הוא רוצה להחליש אותו בדעתו, ומה זה החלישות הדעת? להחליש אותו בדעתו, תשמע, תראה, הקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה אותך, די. כבר נמאס לו ממך, הוא התייאש ממך, הוא יודע כמה פעמים הוא ניסה לעזור לך ולא מצליח, אז הוא לא מתייאש מכלל ישראל, מכלל ישראל הוא לא מתייאש, אבל ממך הוא כן מתייאש. אז אתה רוצה להגיד לו, אבל רבי נחמן אמר, אין שום יוש בעולם כלל. אתם יודעים מה התשובה שלו? התשובה שלו אמרו לו, חז"ל מפורש. הוא מביא חז"ל מפורש. הוא לא חולק על רבי נחמן, הוא יודע, רבי נחמן צדיק. היצר הרע סמך מהם לא חולק עליו. רק אומר לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך, כבר חז"ל אמרו, בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אז נכון שבכלליות, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש, ואין שום יוש בעולם כלל. אבל אל תשכח, בכל כלל יש יוצא מן הכלל. ותבדוק אתה בעצמך אם אתה לא זה שיוצא מן הכלל הזה. תסתכל, תראה אתה. אתה לא מסכים איתי ש... פעם מישהו אמר לי, שאמר ליצר הרע, לא, אבל בכל אופן, רבי נחמן אמר, אין שום יוש בעולם כלל. אז הוא אמר שהיצר הרע אמר לו, אתה יודע מה בסדר, בוא נעשה לך רגע. תחשוב אתה, היית מוכן לגור בדירה עם שותף כמוך? אתה היית מוכן שיהיה לך חבר אחד כמוך? אתה לא היית מתייאש ממנו? הוא אומר, כן, הייתי מתייאש מחבר כזה. אז הוא אומר, גם הקדוש ברוך הוא התייאש ממך. אז היצר הרע, נקודת, זה נקרא קליפת עמלק. קליפת עמלק זה להכניס חולשה בעם ישראל. שאדם לא יאמין בעצמו. ולכן, עיקר הפגם של האבון הידוע, זה שאדם מפסיק להאמין בעצמו. הוא כבר לא מאמין בעצמו. סיפרתי לפני כמה חודשים
היה לי שיחה עם איזה פסיכולוג, מאוד בכיר, והוא אמר לי, תוך כדי השיחה, הוא אמר לי, אתה יודע מה הבעיה הכי הכי גדולה בלתת עזרה לבני אדם? הוא אומר, הרבה פעמים יושבים אצלי בני אדם, ברוך השם, אדם צדיק, מאמין. אמר, הרבה פעמים יושבים אצל בני אדם, ואני רואה שאני יכול לעזור להם. יש לי את הכלים, יש לי את הכלים לעזור להם. ואני לא יכול לעזור להם. למה אני לא יכול לעזור להם? כי הם לא מאמינים בעצמם. אומר, ברגע שאדם לא מאמין בעצמו, אי אפשר לעזור לבן אדם. אז אמרנו, כששמענו את הדבר הזה, הוא ביקש שנלמד את תורה של רבנו בפסיכולוגיה. כשראינו את הדבר הזה, שהוא אמר לי את הדבר הזה, אמרתי לו, תראה איזה פלא מה שרבנו אמר לפני 250 שנה. שזה היה בכלל דורות אחרים לגמרי. רבנו אמר, התורה הזאת, הזמר לאלוקי בעודי, שאדם יאמין בעצמו ויראה את הנקודות הטובות שיש לו, זה התורה היחידה בליקוטי מוהר"ן שרבנו אמר, חייבים ללכת איתה עד ביאת משיח צדקנו עם התורה הזאת. תורות של התבודדות, רבנו אמר, התבודדות המעלה העליונה מן הכל, הכל, תורות מופלאות מאוד, ועל אף תורה רבנו לא דיבר בלשון כזאת חריפה וחזקה שחייבים ללכת איתה עד משיח צדקנו. כי רבנו ראה, בזה אנחנו ממש רואים באתגליה את הרוח קודש של רבנו שראה שבדורות האחרונים עיקר החלישות והנפילה של האדם תהיה ברגע שהוא יפסיק להאמין על עצמו. רבנו ראה את קליפת המלאק שתהיה בדור הזה שרוצה להכניס בכל אחד את החלישות הדעת שהוא כבר לא יאמין בעצמו. זה אומר, כתוב הרבה, רבי צדוק ועוד צדיקים כותבים את זה, שזה העניין של האבון הידוע. האבון הידוע מכניס בלב האדם תחושות שהקדוש ברוך הוא כבר אין לו כוח בשבילך. תראה, תסתכל איך אתה מתנהג ומי אתה. ואז כביכול נמאס לקדוש ברוך הוא ממך, וזה מפיל חלישות דעת, בלב האדם. אומר רבי נתן, וזה עיקר הנפילה באמת של האדם. מה זה נקרא נפילה באמת של האדם? שהאדם כבר לא מאמין בעצמו. אם אנחנו רוצים לדעת מה זה באמת נפילה, כי רבנו אומר, וגם הרבה תלמידי בעל שם תבורו, באמת אתה לא יודע מתי אתה עולה, מתי אתה יורד, מתי אתה נכשל, מתי אתה מצליח, יש פה בלבול. אתה רוצה לדעת מה זה באמת נפילה אמיתית, ברגע שאתה מפסיק להאמין בעצמך. זה נקרא נפילה אמיתית. כל עוד האדם מאמין בעצמו, בוודאי שאדם יכול לנצח את כל המלחמות. לכן ההתחלה, כתוב על המלאק, ראשית גויים המלאק, הוא מהראשית, הוא מהראש, ראשית זה הכוונה מהראש, מהמוכין, של הקליפה, וההתחלה של כל היצר הרע זה, שאדם מתחיל להיחלש האמונה שלו בעצמו. לכן, כנגד זה, תחילת הקדושה הזה, שאדם יאמין בעצמו. וגם קרה מה שקרה, ועבר מה שעבר, ואלף אלפי פעמים כבר עבר עליי מה שעבר עליי, רבנו בא ואומר לך, בסדר, עבר מה שעבר, תעשה תשובה, צריך לעשות תשובה, אבל תדע לך, אתה חשוב בעיני השם, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך ואוהב אותך, ותיזהר לו, אל תעזוב את האמונה הזאת. אחד הדברים שהכי רבנו מקפיד על הנקודה הזאת, שאדם מפסיק להאמין בעצמו, בדבר הזה. אז אמר לי, אותו פסיכולוג אמר לי דבר נפלא, אמר לי יסוד נפלא מאוד. כל אדם, כמו שדיברנו קצת לפני כמה שבועות, כל אדם מורכב מטוב ורע. כל אדם יש נשמה אלוקית, עליה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרתה, זה הנשמה האלוקית. אבל בשביל הניסיון, בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא הרכיב את הנשמה הזאת עם נפש בהמית, עם גוף, זה שרבנו ארי קורא לזה שד, אז לקחו נשמה אלוקית עם שד, ואומרים להרכבה הזאת, לך תסתדר פה 70-80 שנה בעולם הזה. זה אחד הדברים הכי קשים. סתם, לוקחים בן אדם מאוד שונה במהותו. שני בני אדם מאוד שונים במהותם. אחד מאוד מאוד עדין, רגיש. השני זה הכי גס בעולם. שים אותם בתא אחד. אתם יודעים איזה איסורים יש לבן אדם שהוא רגיש ועדין? הוא יכול, הוא כל היום רק מקלל וצועק וזה, והוא בקושי מדבר בשקט, הוא בקושי יכול לסבול משהו. האיסורים הכי גדולים בעולם. האדם היהודי זה פי אלף אלפים איסורים. נשמה אלוקית מורכבת בגוף אחד עם שד. פעם הנשמה האלוקית מנצחת, פעם השם מנצח. אז
אומר רבנו, מה העבודה של האדם, מה העבודה שלנו בבחינה הזאת? לעורר את הנשמה האלוקית, שלא השד יתגבר. השד בא ואומר, לא, אני פה הבעל הבית. לא, צריך להגיד לו, לא, אתה לא הבעל הבית. אתה בסך הכל איזה עבד, תהיה בשקט. לעורר את הנשמה האלוקית, לעורר בתוך העניין את הנשמה האלוקית. אומר רבי נתן, יסוד נפלא מאוד. ברגע שאדם מפסיק להאמין בעצמו, מה הוא עושה? הוא מגביר את השד על הנשמה האלוקית. וברגע שאדם מאמין בעצמו, לא, אני חלק אלוקה ממעל, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני לא מפחד. אני יודע למה? כי אם אני נשמה אלוקית, הקדוש ברוך הוא איתי. לא משנה, אז מה? אז קלקלתי? בסדר, קלקלתי, אני אתקן. נו, בסדר, מה? זה מה שרבינו אמר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. אתה מאמין בקלקול, אז תאמין גם בתיקון. ברגע שאדם מחזק את עצמו ומחיה את עצמו, באמת שאני חלק אלוקה ממעל, יש לי נשמה אלוקית, בזה הוא מאיר את הנשמה האלוקית, בזה הוא מעורר אותה. כל התחלת המאבק, ראשית גויים המלאק, והקדושה, בקדושה כנגד המלאק זה הצדיק. הצדיק והמלאק מתווכחים בתוכנו. זה נקרא עץ הדעת, עץ הדעת טוב ורע. כי עץ הדעת, פעם אמרנו, איפה עץ הדעת נמצא? בתוכנו, לכן הרופאים אומרים שיש גזע המוח. הם לא יודעים שזה הגזע של עץ הדעת טוב ורע. אז יש צד ימין, יש צד שמאל, יש טוב ורע. בטוב הצדיק אומר, אתה חלק לא כממעל, אל תתייאש. בא הצד הרע, זה המלאק, אומר, לא, אתה כבר גמור, אין לך כבר שום תקווה. וזה השיחות, זה השיחות שיש בתוך המוח של האדם. ולפני הגאולה, זה כל הזמן יש ויכוחים בין המלאק לבין רבנו, מתווכחים בתוכנו. אז זה צריך לדעת. האבון הידוע שזה דור המבול, למה הקדוש ברוך הוא אמר אני אמחר את דור המבול? כי הם כבר הפסיקו להאמין בעצמם. הפסיקו להאמין בעצמם, אין ברירה, אין תיקון. אם אתה מפסיק להאמין בעצמך, אז אי אפשר לתקן אותך. ברגע שאדם מאמין בעצמו, מאמין שהוא חלק אלוקה ממעל, אז תמיד יש תיקון לדבר הזה. אבל אם האדם בא ואומר, תשמע, אני כבר מיליון פעם נפלתי, קלקלתי, השחטתי וכן הלאה, אז אומר רבנו, מיליון פעם, נכון, אתה צודק, מיליון פעם זה לא פשוט, אבל תבין, מי השחית פה? החלק של השד, החלק של היצר הרע? תבין, החלק של השד הוא מוגבל, הכוחות שלו, המציאות שלו, כולה מוגבלת. יש לך חלק אין סוף, נשמה אלוקית, האור אין סוף נמצא בתוכך, רק תתחבר איתו, ברגע אחד האור אין סוף מבטל את כל השד. זה באמת, באמת לאמיתה, אם היינו יודעים את האמת הזאת וחיים את זה, כל כוח היצר הרע, נגיד, הוא עושה שרירים. אז הוא עכשיו, הוא זכה בתחרות הרמת משקולות בכל העולם. תבין, מי עומד כנגדו? אין סוף עומד כנגדו. בתוכנו יש אור אין סוף. הנשמה האלוקית מחוברת עם האור אין סוף. לכן אומר רבי נתן, ברגע שאדם מאמין בנשמה שלו, מאמין בכוחות שלו, ודאי הוא יכול להתגבר על היצר הרע. מה היצר הרע יכול לעשות? להחליש אותנו באמונה בנשמה האלוקית. ברגע שאנחנו מאמינים, וכל פעם הפיל אותנו בסדר, אנחנו שוב פעם חוזרים להתחבר, הנשמה האלוקית תמיד תנצח. לכן זה נקרא העניין של האבון הידוע. זה התיקון של האבון הידוע, זה שנאמין בעצמנו ולא נתייאש מהתפילה, מהצעקה, מהתיקון, מההתקשרות עם הצדיק. אומר רבי צדוק, והיסוד, היסוד של הדברים האלה כתובים בכתבי רבנו הארי. אומר דבר נורא מאוד. אומר רבנו הארי כותב, שמי זה הנשמות, תשימו לב, זה כתוב בכתבי הארי, מי זה הנשמות שנכשלות באבון הידוע? מי זה הנשמות האלה? עכשיו, מה אנחנו היינו אומרים? זה דלת העם, המאסף לכל המחנות. אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ודע שאין היצר הרע הזה, נאחז אלא בנשמות קדושות ועצומות מאוד מאוד, לשון רבנו אריזל, שנמשכים מהדעת והם ניצוצות נשמת משה רבנו. ובגלל גודל מעלתם, על כן בהם נאחז היצר הרע. פלא פלאים. הפוך מכל העולם, מכל הראייה שלנו, זה הפוך הדבר הזה. אנחנו תמיד חושבים, או על עצמנו, או ששמענו, אז, השם ירחם. הוא אומר, לא. הוא אומר, זה הלשון של רבנו הרי, מה שאמרנו. ואין היצר הרע נאחז אלא בנשמות קדושות ועצומות מאוד מאוד, והם ניצוצות נשמת משה רבנו, כל הנשמות האלה. מה הלכה למעשה? אומר רבי צדוק על היסוד הזה, אומר דבר מופלא ביותר, אומר דבר מופלא ביותר. באבון הידוע,
הורדנו קדושה לקליפות. כי כל פעם זה להוריד קדושה לקליפות, זה ניצוצות קדושה, נשמות, הורדנו אותן לקליפות. כשאדם עושה תשובה בהתחברות עם הצדיק, שמאמין בו וצועק לשם, מה הוא עושה? הוא מוציא את זה בחזרה מהקליפות, מחזיר אותם לקדושה. אומר רבי צדוק, שהנשמות האלה, שאדם מתקן את זה בתשובה, בהתקשרות עם הצדיק, הוא מוציא משם, הוא אומר ככה, הוא מוציא משם ניצוצות, יחד עם מה שהוא הפיל, ברגע שאדם עושה תשובה, מתחברים אליו עוד. הוא אומר, הוא מוציא שם את הניצוצות דעת הכי גבוהות. דווקא אדם שנכשל בזה ועושה תשובה, יכול להשיג השגות בתורה, מה ששום צדיק לא יכול להשיג. למה? כי כשהוא עושה תשובה, הנשמות מעלות איתם השגות וסודות בתורה, מה ששום צדיק לא יכול להשיג אותם. כי הם ירדו לעומק הקליפות, משהו, האבון הידוע, גרם לנשמות, ניצוצות לרדת לעומק הקליפות, בשעה שהם חזרו ועלו, העלו איתם השגות של תורה, מה שהם לא נמצא, השגות האלה לא נמצאים שום דבר, רק בעמקי הקליפות. מחטא אדם הראשון נמצאים בעמקי הקליפות. אז כשהוא עושה תשובה, התשובה מעלה משם, השגות בתורה, כאלה השגות, שאי אפשר להשיג אותם רק בעמקי הקליפות. אבל שום צדיק לא ירד לעמקי הקליפות. אם הוא צדיק, הוא לא ירד לשם. הוא לא, למה? כי צדיק לא נכשל באבון הידוע. רק המסכנים נכשלים באבון הידוע. לכן, דווקא אלה שנכשלו באבון הידוע, זה נשמות יותר גבוהות מנשמות של צדיק. כך אומר רבי צדוק ורבנו ארי. והעיקר זה שאדם לא מפסיק לעשות תשובה על הנקודה הזאת, בהתחברות, מה שרבנו מלמד אותנו. מה זה התשובה? תיקון הכללי. מקווה, צעקה לשם, התבודדות. נכשלת, עוד פעם, תקום על הרגליים, עוד צעקה ועוד. וכל פעם שאדם מתעורר, מידה טובה מרובה. רק אדם צועק, אדם אומר תיקון הכללי, אדם הולך למקווה, מיד הוא כבר מתחיל לתקן. ואז שהנשמות האלה והניצוצות האלה עולות מבין הקליפות, הן מעלות איתם את ההשגות הכי גבוהות בתורה, אומר רבי צדוק. לכן אומר רבי צדוק, שבאמת, כך הוא אומר, זה על פי דברי רבנו ארי, אומר, לכן יש נשמות שנקראות, בשורש שלהם, הן נקראות נשמות של חסידים. יש צדיקים ויש חסידים, וחסידים יותר גבוהים מצדיקים. מה ההבדל בין נשמות של חסידים לנשמות של צדיקים? אומר, הצדיק לעולם הולך על פי התורה. זה הדרך שלו, ללכת תמיד על פי התורה. החסיד אף פעם לא הולך על פי התורה. מדוע? כי הוא כל כך בפנימיות שלו, כל כך בוער לקדוש ברוך הוא, תמיד הוא רוצה לעשות לכבוד השם יותר מהתורה. הוא רוצה לעשות דברים יותר גבוהים ממה שהוא חייב. הוא רוצה למסור את הנפש לתורה. אומר רבי צדוק, הנשמות האלה של החסידים אף פעם לא יהיו בתורה, בדרך התורה. או יותר גבוה או יותר נמוך. הם אף פעם לא הלכו, או שהם עולים למעלה או שהם יורדים למטה. לכן, הוא מדייק דיוק נפלא, שכל מקום שכתוב בגמרא על מישהו שנכשל באבון הידוע, אומר, איך הגמרא אומרת? מעשה בחסיד אחד. הגמרא אומרת, דווקא על זה אומרת מעשה בחסיד אחד. אומר רבי צדוק, אל תעשו שהגמרא אמרה את זה במקרה. אלא דייקה לנשמות שמבחינת חסידים יקרה האבון הזה. ולמה? כדי שיעשה תשובה, ויוצאים משם השגות של תורה שאי אפשר להשיג אותם אלא על ידי התיקון של הדבר הזה. וזה היה האבון של דור המבול. האבון של דור המבול. אבל הם עדיין לא עשו תשובה. הם נענשו. העונש עזר שהם יוכלו לבוא בגלגול, בכבשים ואחר כך דור מצרים. אבל עדיין זה לא התשובה, זה עדיין לא התיקון. במצרים היה את הצדיק והיה את התורה. לכן יכלו במצרים, שהם זכו בכוח משה רבנו לעשות תשובה, אז הם זכו לגמרי לקבל את התורה. אז אומר על זה רבי צדוק, אבל זה לא כולם זכו. חלק זכו לצאת ממצרים, חלק זכו לתקן. בדור האחרון באים אלה שלא יכלו להתקן במצרים. מה שלא התקנו במצרים באים בדור האחרון. זה נקודה, זה התיקון של דור המבול. מה זה דור ההפלגה? דור ההפלגה שכבר נחלש הכוח של האבון הידוע, בגלל המבול נחלש הכוח של האבון הידוע, נכשלו בדור ההפלגה. מה זה דור ההפלגה? דור ההפלגה זה צריך קצת להבין. עשו מגדל, ראשו בשמיים, והמגדל הזה, כתוב במדרש, אתם יודעים מה היה הגובה של המגדל הזה? ופה אפשר לראות מה זה ירידת התורות. אנשים מתגאים בטכנולוגיה שלנו. היום הבניין הכי גבוה בעולם זה בערך 800 מטר.
אי אפשר לעשות יותר גבוה, אין לו יסודות, הוא יתחיל להתעופף ברוח אם הוא יעשה את זה יותר גבוה. המדרש אומר שמגדל בבל היה 7 קילומטר, הם בנו מגדל 7,000 מטר, כמעט פי 10 מהמגדלים אחרי, מהבניינים הכי משוכללים היום. ועל המגדל הזה למעלה עשו פסל של לוחם, אדם מחזיק חרב ונלחם. במי הוא נלחם? בקדוש ברוך הוא. אמרו לו, כן. אמרו לו, ככה, אתה עכשיו, אתה תהיה הפסל שלנו, אתה המצביע, אתה שר הצבא שלנו, תלחם בקדוש ברוך הוא. אומר היפה תואר, אחד המפרשים של המדרש, מדרש רבה, אומר, וכי כאלה שוטים הם היו? מה הם? עד כדי כך טיפשים הם היו לחשוב שהם יעשו מגדל, פסל, ילחמו בקדוש ברוך הוא? הוא אומר, לא, צריך לדעת שהיה פה דבר מאוד מאוד עמוק. דור ההפלגה היו אנשים מאוד מאוד חכמים. זה השכל של עם ישראל. הדור המבול זה היה התאווה של, הכישלון בתאווה של נשמות ישראל. דור ההפלגה היה הכישלון בדעת של נשמות ישראל, בשכל. מה אומר מסביר היפה תואר? כל זה, הם זכו את המבול. בסך הכל היה כ-200 שנה, קצת יותר מ-200 שנה, בין המבול לדור ההפלגה. זה לא הרבה זמן. תחשבו שכל העולם נמחה, ועדיין נוח היה איתם, נוח חי בתקופתם. הם ידעו טוב טוב מהמבול. זה לא שלא זכו את המבול. הפוך, הם עשו את הפסל בגלל המבול. מה הם רצו להשיג בפסל הזה? מה הם רצו? הם האמינו בקדוש ברוך הוא. הם האמינו בקדוש ברוך הוא, וידעו שהוא ברא את העולם ובורא את העולם. הם רצו להגיע איתו להסכם. כל הפסל הזה, ככה מסביר היפה תואר, אחד המפרשים, רצו איתו להגיע איתו להסכם. אמרו לו, תראה, בוא תחשוב, בוא תסתכל מה קורה פה בעולם הזה. תסתכל מה קורה פה בעולם הזה. תסתכל, הכל שטויות פה. רבים אחד עם השני, נופל, זה גונב, זה נופל בתאווה, הכל שיגונות פה. מה לך ולשיגונות האלה? יש לך כאלה עולמות רוחניים, יש לך כאלה מלאכים, עולם האצילות, כאלה עולמות עליונים. בוא נעשה הסכם. השמיים שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם. תן לנו את הארץ, בוא נעשה הפרדה. אל תתערב. אנחנו לא נתערב למעלה, אתה אל תתערב למטה. אנחנו עכשיו לא הולכים להעביר עליך ביקורת, איך אתה מנהיג את המלאכים בעולם הבריאה, היצירה, מה שאתה עושה, איך שאתה, אנחנו סומכים עליך, אבל אתה תעזוב אותנו פה לנפשנו. רצו להגיע להסכם עם הקדוש ברוך הוא. זה בעזרת השם, קצת נדבר על זה, זה מאיפה בכלל נולד אצלהם המחשבה הזאת שבכלל אפשר להגיע להסכם כזה. ואז הם עשו את המגדל כדי לקבוע הסכם. רצו לעשות ממש הסכמי אוסלו. אתה מקבל את כל העולמות, אצילות, בריאה, אק, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, העולם הזה תן לנו ואל תתערב. אנחנו לא נתערב בעניין שלך, אל תתערב בעניין שלנו. והיה להם סברה שבאמת הקדוש ברוך הוא יסכים איתם. מי בעצם, מי ידע שזה שטות? אברהם אבינו. אברהם אבינו היה בדור ההפלגה. אברהם אבינו היה בן 48, שהיה המעשה של מגדל בבל. הניסיון של אברהם אבינו היה להבין שכל המציאות היא דווקא בשביל העולם הזה. דווקא בשביל הניסיונות והקשיים של העולם הזה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות. כל מה שיש עולמות רוחניים כל כך עליונים, התכלית זה דווקא פה, מה שנעשה פה ולא מה שנעשה למעלה. זה היה, לכן, זה היה מלחמה וויכוח, התמודדות עם פילוסופיה מאוד מאוד לא פשוטה. נמרוד, שהיה בן דורו של אברהם אבינו, ועמד כנגדו בקליפה, נמרוד, מה שכתוב שהוא היה נמרוד על שם המרד בשם, זה לא שעכשיו הוא אמר דברים של שטות, הוא אמר דברים מאוד עמוקים, הוא אמר, כן, רבותיי, יש את הקדוש ברוך הוא, אבל מי צריך עכשיו את ההתערבות הזאת, למה? לפעמים, אתם יודעים, יותר טוב. זה, כל אחד יהיה בגבול שלו, ככה יהיה שלום, יהיה שקט, לא יהיה מלחמות, לא... אתם רואים, הוא אמר להם, אני מאוד אמר לדור שלו, אתם לא זוכרים, היה דור המבול, תראה, הם עשו עבירות, לא הגיעו אותם, הם לא היו חכמים להגיע עם הקדוש ברוך הוא להסכם, הרגיזו אותו, עשו פה עבירות, הרגיזו אותו, החריף את העולם. בוא נמנע, מקדים תרופה למכה. למה שנגיע בכלל למצב הזה? בוא נגיע איתו להסכם פירוט כוחות, נעשה פירוז, פירוז הזה, נפריד את הכוחות. לך יש עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, יש לך מלאכים, יש לך... עד רבה, אנחנו יודעים ששם יותר טוב. אז אל תתערב פה. הנמרוד האמין שבאמת אפשר להגיע לדבר הזה. שאפשר באמת אפשר להגיע לכזה הסכם.
אברהם אבינו עמד כנגד זה. זה נקרא למרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. בעזרת השם אנחנו קצת נרחיב את זה, כי זה נקודה מאוד עמוקה, שיש לנו ניסיון בתוך הפנימיות שלנו להתנגד להנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. יש כזה ניסיון. בעולם הזה יש ניסיון. זה... מאיפה נולד הניסיון הזה? אומר רבנו ארי, וכתוב בספרים הקדושים, מפגם הברית. האבון הידוע מוליד מרד. לכן מדור המבול נולד דור ההפלגה. כשאדם נכשל באבון הידוע ולא הולך בדרך של הצדיק, של צעקה ותשובה והתקשרות עם הצדיק, האבון הידוע מוליד מרד בהנהגת השם. האדם לא יכול לסבול את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא כל הזמן מתנגד. איך אנחנו רואים את זה? שאדם כועס או שאדם עצוב, זה בעצם הנפש בפנימיות מדברת עם הקדוש ברוך הוא. היא אומרת לקדוש ברוך הוא, תראה, לא נראה לי איך שאתה מנהיג את העולם. מה הבעיה? מה, אתה לא רואה שבבית חסר לי? בסך הכל כמה אני ביקשתי? תן לי עוד 2,500 שקל לחודש, לא חסר פה שום דבר. מה הבעיה? מה, אתה לא יכול להשלים את זה? הנפש רבה עם הקדוש ברוך הוא. זה מוליד, אומר הרב דסלר, במכתב מאליהו, איך אדם יכול לראות שעדיין הנפש שלו לא בהסכמה עם הקדוש ברוך הוא, לא מקבלת את המלכות, את האמונה בשלמות, ברגע שלאדם יש עצבות או כעס, שידע, עצבות וכעס, ניצוצות של דור ההפלגה. זה האי הסכמה, זה אי התבטלות להנהגה של הקדוש ברוך הוא. בוודאי זה לא פשוט להגיע לזה בשלמות, זה עבודה של שנים ושל עבודת חיים, אבל לדעת את הנקודה הזאת, שדור המבול לא יכל לקבל, לסבול, להתבטל להנהגה של הקדוש ברוך הוא, בגלל האבון הידוע שהיה בדור המבול, זה דור ההפלגה. לא יכל להתבטל, לא יכל לקבל את המלכות של השם, לכן כל המהות של דור המבול זה נמרוד, המרד. המרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתקנים את זה, על ידי שאנחנו מקבלים את המלכות של השם. בעזרת השם, בשבוע הבא קצת נרחיב את זה.